אז הדובר האחרון שלנו להיום הוא איציק ירקוני. רציתי להגיד לכם שאנחנו מקליטים את הכל גם ונשדר את הכל ביוטיוב, כך שזה יגיע אני מקווה, להרבה מאוד אנשים. איציק ירקוני, שהוא הדובר הבא שלנו, הוא המנכ"ל והמייסד של חברת בומה, חברה מתמחה בייעוץ אסטרטגי והכשרה בתחום הדיגיטל למוסדות ציבוריים ומשרדי ממשלה, באסטרטגיית ה-15 השניות שפותחה בשדרות. ירקוני הינו בעל תואר שני מבר אילן ביישוב סכסוכים, עמית המרכז שלנו לתקשורת בינלאומית, והכשיר בשיתוף איתנו גם למעלה מ3,000 סטודנטים בחוץ לארץ במאבק בחרמות על ישראל על ידי שימוש ברשתות חברתיות, הפצת תכנים ועבודה מול תקשורת ומובילי דעה. לאחרונה כתב את הספר Pass the Chutzpah Please על תכונות האופי של היזם הישראלי ודרכים להצלחתו. בבקשה. לפני כמה חודשים, בפעם האחרונה שעשינו עם בר אילן ועם איתן, סיבות בקמפוסים בחו"ל, אנחנו עושים הכשרות בעיקר על דיגיטל, אני אדבר על זה, איך מתמקדים בחרמות, מוצאים אותם, מאתרים ודי הורסים את זה מאחורי הקלעים, אפילו בלי שזה יגיע לתקשורת. הגיעו כמה פרופסורים, סטודנטים ישראלים, לאחד מההרצאות שלי ואמרו, אנחנו עושים שנה אברוד, לומדים שם, אנחנו נמצאים כמרצים או סטודנטים, אין לנו כלים, כולנו מכירים את הבעיה, אני מתאר לעצמי שרוב היום דיברתם גם על הבעיה, איך אני כבן אדם פרטי יכול לעשות משהו. אז ה-take-away של הדבר הזה זה שכל אחד פה שיושב בחדר יכול לעשות משהו, מי שמקצועי יותר ברמות של טוויטר או אינסטגרם, דברים יותר מתקדמים, וגם ברמה של פייסבוק, או אפילו רק לדעת מתי החרם מגיע. אז זה מה שנעשה. נתחיל עם $1. שנת 2011 הגעתי להיות שליח של הסוכנות ב-UCI Irvine, שנחשב לקמפוס מאוד קשוח, BDS, אפרטהייד וויק, הרבה אתגרים שם. יום אחד אני יושב בטריידר ג'ו, מקבל את $1 הזה, אני לא יודע אם אתם רואים בבירור, אבל רשום עליו, הבלאד, אפרטהייד, ישראל בויקאט, ומישהו שם חותמת על $1 הזה, וקיבלתי את זה כעודף. באתי עם זה למנכ"ל שם של הלל, אמרתי משהו הולך לקרות פה, אם מחתימים דולרים, וגם זה משהו לא חוקי, משהו הולך לצמוח מזה. בתשתית של ה-BDS שהבנו, הרבה דברים ניסו להתחיל באמת, כמו גימקים תקשורתיים, עד לאירועים, עד שהיום רוב התעשייה היא אונליין. באמת רוב התעשייה, מגיוס המשתתפים, מהפצת התכנים, קידום ממומן, גוגל, פייסבוק, הכל שם, תקציבים, ואני חייב להגיד, אנחנו קצת בשנות אור מאחורה. אני אתן לכם קצת כמה case study, ונבין גם מה אפשר לעשות בעצם כדי לטפל בזה. מבחינת ה-BDS בכללי, אני מדבר שנייה על הקמפוסים, ואני אגע באקדמי כמובן יותר, התפשט, כמובן שאתם רואים יותר באיסט, בווסט קוסט, יש קמפוסים מאוד ספציפיים, המשחק מבחינת הדיגיטל זה הרבה רעש, מגיעים להצבעה, לא משנה התוצאות, רוצים להגיע יותר לאפקט של מיתוג שלילי של ישראל. אני אראה לכם סרט וידאו גם שהקלטנו, ששלחו לי, זה המטרה בדיגיטל, לא אכפת להם ההצבעה מבחינת הסטודנטים. אכפת להם רעש תקשורתי, וזה עובד, ואני אראה לכם איך זה עובד בצורה מעולה. באקדמיה זה גם עובד בצורה מאוד דומה, רק שתראו מפה, זה מהאתר של קמרה, 111 רזולושן בכללי, 50% בערך בתוצאות. מבחינת האקדמיה, בוא נגיד שהיה 3 דברים מרכזיים, היה עוד 4 דברים מרכזיים שלא עברו, אבל מבחינת היח"צ, ואני אראה לכם, התמונה היא שונה לגמרי. תסתכלו על המספר הזה ונבין, מבחינת 3 אירועים שעברו מבחינת האקדמיה, ואני מדבר על 2016, תאריך אחרון, למרות שזה מעודכן על 2017, אם תלכו לכל מנוע חיפוש מגוגל, פייסבוק, תיכנסו, אתם תראו תוצאות של מיליונים של תכנים, חיפושים, חרם אקדמי על ישראל. ולמה אני מתחיל עם זה? כי פה לפי דעתי זה שורש הבעיה. האירועים, החרמות על ישראל בעולם האקדמי כרגע הם עדיין לא ברמה הסטודנטיאלית, היא עדיין ברמה יותר נמוכה. ברמת הדיגיטל, כתבות, מובילי דעה, איתן דיבר על טוויטר וטראמפ, כל דבר שמגיע זה שם, ועוד פעם, זה הבדל של מיליונים. עכשיו, בסופו של דבר, מנוע חיפוש גוגל, SEO, Search Engine Optimization, זה מלחמת PR ויח"צ. ואנחנו יכולים להיות באמת שחקנים פה, כמו שאנחנו עושים עם איתן ומכשירים סטודנטים, גם שליחים וגם עשינו פה עם פרופסורים, איך אתם יכולים לעשות את זה. אני אדבר כמה שלבים, תקטעו אותי בשאלות באמת, ובאמת יש דברים שנוגעים פה לאנשים שכבר יש להם פייסבוק. פעם אחרונה שעשיתי פה את הסדנה עם בר אילן, היו אנשים שלא היה להם בכלל פייסבוק,
אז מי שכן קצת רוצה להיכנס לעולם הדיגיטל, ממליץ לו לפתוח, זה קצת סדנה לתחום אחר, אבל פה אנחנו נתמקד. 4 דברים שאני מקווה עם הזמן, איך זה עובד מבחינת הדיגיטל והחרמות בעולם האקדמיה, מה המשחק בסושיאל מדיה, איך אנחנו יכולים להיות שחקנים ובאמת לנטרל, והמטרה שלי היא לנטרל את זה לפני שזה הגיע לתקשורת, לפני שזה הגיע להרבה ציוצים, הרבה מובילי דעה וכבר נהיה רעש. אני אתן לכם כלים שאולי באמת לא כולם מכירים את הכלים, מציע לצלם, לרשום ולהסתכל אחרי זה, ו4 צעדים מאוד פשוטים. תשלח את המצגת. כן, אני אשלח. זה יותר פשוט. אני אשלח גם את המצגת, אין בעיה, ו4 צעדים פשוטים שכל אחד יוצא מפה עם כל המידע שאגרתם היום על החרם, מה אני יכול לעשות. בואו נתחיל. 2 נקודות מרכזיות שאני ראיתי בסבב סדנאות שעשינו בקמפוסים והכשרנו נגד החרמות. מבחינת הדיגיטל יש 2 אסטרטגיות מאוד מאוד ממוקדות. 1, זה BDS Activity, העצומות, הפגישות, האירועים. הדיגיטל זה הזירה הכי מרכזית. ורק שנבין, אירוע של BDS ב-2011 שאני הייתי שליח, היו מקדמים אותו בשולחן, היו יושבים סטודנטים ומחלקים פליירים, בוא נגיד הם היו מגיעים ל10 אנשים ביום, 20 שלוקחים את הפלייר. היום הם מקדמים את זה בקידום ממומן בפייסבוק, פותחים אירועים, מגיע לאלפי אנשים, אפילו לא מאותו קמפוס, אפילו בחרם אקדמיים, במקומות אחרים, הם מביאים מרצים ממקומות אחרים ומרכזים את המידע דרך עולם הדיגיטל. זה ערוץ אחד. ערוץ שני, Targeting Jewish Students ו-Staff, מרצים, כולל מרצים שגם לא אזכיר פה שמות, שאני עבדתי איתם, מרצים שהגיעו כדי להרצות סמסטר על תחום מסוים, גם האוניברסיטה העברית שפגשתי, גם מתל אביב, תרגטו אותם, סטודנטים, מצאו את הפייסבוק שלהם, והיו יודעים איך קצת להציק להם גם בנושא הזה, וכמובן להעצים את זה בכל מה שקשור לחרם האקדמי וללחץ על אנשים בחשבונות האישיים שלהם בפייסבוק. עם סטודנטים זה לרמה אפילו יותר קיצונית של הודעות אישיות של סטודנטים שנגד ה-BDS, שמאיימים עליהם לא להגיע להצבעה, כן להגיע להצבעה, ובאמת זה סוג של מיני טרור, סוג של טרור דיגיטלי, להשתמש בחשבונות אישיים כדי להפחיד אנשים אחרים להצביע בעד או נגד העמדה. אני אסכם את זה, ואסכם את זה מהלקח עוד פעם בברוקלין קולג'. דבר ראשון, העולם הדיגיטל הוא כל כך, זה מים עמוקים, להתמקד בכמה נישות, אם אין לכם פייסבוק, להתחיל בפייסבוק, ממש להבין מאיפה התכנים מגיעים, מי מייצר את החרם, מי האנשים האלה, ולעצור, לחשוב אסטרטגיה לפני שפועלים. Control the message, בעצם בקמפוסים, כל משהו כמה שאפשר, בשליטתכם, לנסות לעצור את זה ולשלוט במסר, ו-individual approach או appeal, לנסות לבודד את האנשים ולהשתמש בניו מדיה כדי להגיע להם אישית, מאשר לזרוק את זה, ואז זה מחוסר לשליטה שלנו להבין מה קורה בכלל. עוד פעם, אני יודע שיש פה דברים שאנשים פחות מכירים, יותר מכירים, אבל 3 השלבים האלה, למצוא את החרם לפני שהוא מגיע, לבודד את האנשים ובעצם להגיע אליהם, זה גישה שאני ראיתי מאוד אפקטיבית, שולטת במסר ונותנת לכם הבנה, וגם בעצם יד על ההדק, לדעת איזה תוכן ולמי לשלוח אותו. ויש כל כך אפיקים, תמצאו את האפיק שהוא הכי נוח לכם, הכי מתאים, ומשם כל הדברים האחרים יבואו. תודה רבה.